אני רוצה לספר לכם על חוויה שהייתה לי לפני 20 שנה כאשר נחתתי בפפואה ניו גיני. בפפואה ניו גיני זו מדינה שהיא לא מוכנה לתיירים. אין אכסניות או בתי מלון, אין תחבורה ציבורית או מסעדות. תפסתי טרמפ עם עוד 9 אנשים, 5 ילדים ו4 תרנגולות על טנדר פתוח. וידעתי שיש לי 8 שעות כדי לשכנע את מי שיושב לידי שיזמין אותי אליו. למזלי הוא היה נוצרי שדיבר אנגלית טובה, והוא שאל אותי מאיזה שבט אני ואם פגשתי את ישו. דיברנו על ארץ ישראל ועל כל מיני דברים, וכל הזמן ניסיתי לרמוז שיזמין אותי אליו. והוא חזר ואמר שאין לו את התנאים כדי להזמין אותי אדם הלבן אליו. לבסוף, אחרי נסיעה ארוכה, הצלחתי לשכנע אותו על ידי שאמרתי לו שאני אביא לו מתנה מארץ הקודש. ואחרי נסיעה צפופה של 8 שעות, נסענו עוד 6 שעות בעלייה מאוד מאוד תלולה למעלה. היה נוף מדהים, אבל היה מאוד מאוד צפוף והגוף שלי מאוד מאוד כאב. כשהגענו אליו, כל הכפר הגיע וברך אותי וכולם היו מאוד מאוד נחמדים. ולחצו לי את היד ואמרו שלום. אבל הבנתי שאני באמת הבן אדם הראשון שמתארח שם. אף אחד לא הראה לי איפה אני ישן ואיפה אני שירותים. לאט לאט גיליתי שיש שם נהר שאפשר לשטוף ידיים ולהתרחץ בו את השירותים מאחורי איזה שיח. כשירד הערב, כולם נכנסו לתוך בקתה קטנה, שהקירות שלה זה קירות מקש. היינו ישנים על דרגשים בגובה מאוד נמוך. מתחת היו החזירים והתרנגולות. באמצע הייתה מדורה שעליה בישלו את הארוחה. ולי הייתה פינה קטנה בצד. כשקמתי בבוקר, כולי השתעלתי. היה לי מאוד קשה לנשום מהעשן. וכל הידיים שלי היו מלאות נקודות, נקודות, נקודות קטנות. שאלתי את יוריכין, שהוא המערך שלי, מה פשר הנקודות האלה? והוא אמר, הראה לי את היד שלו, ואמר, גם לי יש נקודות, אבל לי יש אור שחום, לך יש אור לבן, אז רואים את הנקודות. זה כנראה נקודות מפשפשים, וכולי הייתי עקוץ בכל הגוף. אבל למה אני מספר לכם את הסיפור הזה? כי למרות שהיו שם תנאים מאוד קשים, לא היה מקלחת, לא היה שירותים, לא היה לי מזרון לישון עליו. אחרי הבקתה שישנתי היה מלאה באשן וכולי הייתי מלא בעקיצות של פשפשים. למרות כל התנאים הקשים האלה, תכננתי להישאר שם כמה ימים ונשארתי יותר מחודש. למדתי מהם כל כך הרבה דברים, קיבלתי מהם אהבה שהיא אפילו יותר גדולה מהאהבה שאני מקבל מההורים שלהם. אני אומנם גדלתי בקיבוץ ויודע מה זה חיי קהילה, אבל היחס והדרך שהם מדברים אחד לשני והכבוד שנותנים אחד לשני לימד אותי המון. שיחקתי וטיילתי עם הילדים וראיתי כמה החינוך שלהם שונה מהחינוך שלנו בעולם המערבי. ההקשבה והאכפתיות שלהם בתור שבט לימדה אותי רבות על מה אנחנו מפספסים בעולם שלנו. בחיים, על מה אנחנו מפספסים בחיים המודרניים שלנו. ובעיקר הייתי מופתע מהערכה ומהכבוד שיש להם לסביבה שלהם. כל נמלה אצלם חשובה. לפני שמזיזים אבן הם מברכים ומבקשים רשות. היחס הזה מילא אותי בערכה וכבוד אליהם. אנחנו אמנם נקרא להם פרימיטיביים, אבל אני גיליתי שישנם הרבה מאוד דברים שאנחנו בחברה המערבית יכולים ללמוד מהם. אני שיניתי את הגישה שלי בחיים, ואני רוצה לשתף אתכם עם התובנות שהיו לי מהחיים עם המשפחה הזאת ומעוד שבטים נידחים.